שנתרגל להגידים מה? האלה. שנתרגל להגידים האלה. תגידי בוקר טוב מצלמה. תגידי בוקר טוב. טוב. יעל. מה אתה אומר? יעל, בוקר טוב. אוי, שכחתי לכבות את זה בלילה. יש לך מזל שלא התייבש למוות. אמרתי למה היה לי חם. בבוקר. אתה רוצה לשתות משהו? מה, אתה מכין תה? טוב, תכין תה. נו, אל מעצבן עכשיו לבוא. מה, על הבוקר? מה, אתה אומר שאני אבוא איתך לשיעור או לא? תבוא איתי, כן. למה? כי משעמם לי. ואני רוצה שתבוא איתי. קר בחוץ? לא יודע, לא הייתי בחוץ. מה יעשה האוכל שלך? אני יודעת. טוב, זוז, תן להתלבש.